אני רוצה להשאיר לכם שיר ביידיש ומיד לתרגם אותו בעברית. לא לשיר אותו בעברית. אריה. ואני סברי. בבקשה. אס וציין שיינון פיין אל תמשיח בשקימן צוגיים גדרות תנטויים ולמפליאן גלייכים אוי לריים. סינגן מיר ולמפרי לך זיין. אַז יעדער איז זיין באזיך אין באלאבוס אוי פוטר ליבער פיסער און גיטראיער ווידער לט מנדוס אַז יא יפה בטוב כשהמשיח יבוא בקרוב יונים צלויות יעוף וישר לתוך הפלרון אז נריה ונרון שכל יהודי בפני עצמו אדון אוי אבינו אברהם וחנון מתי נזכה לזאת אס וציין שיינון פיין הזה משיח נקים את צוגיים תודה רבה הולי